הנה, זה מופיע, למה? זה מופיע על אפס, כן, אתה צודק. יפה, זה פתוח. לא, הוא סוגר לי, סליחה, אני טעיתי. אצלי פה, אצלך לא עובד, עובד? לא, כן, עובד. עובד. בואו נסגור חלונות, נכנס. For your home. איתן, מוסכי דעת. מוסכי דעת, זה הקטע הבא. צע. האכילה של הארטיק. בוא נעמד. מסיכה את דעתך מהכריש? מסיכה את דעתי מהכריש. ממה? מהכריש. מהכריש. שמו לי הרבה... זה. שוקולד עם ציפוי. בטח. תמים. מנשה, תראה את חבל הארץ הזה, כמה שזה יפה פה. מקסים בעיניים. כרמי זיתים וזה, אתה יודע, אתה זוכר שדיברנו על זה, בעצם לנסות להקים... מוסך דעת. מוסך דעת. זה טוב. כן, כן. אז תשמע, אז אני הולך איתך בראש שפה אנחנו יכולים להקים את מוסכי הדעת שלנו. אתה מתכוון שנקים מפעל אחד או רשת? רשת של מוסכי דעת. רשת של מוסכי דעת. כן? כן. אז בוא נתחיל נגיד במבנה המרכזי. אבל בוא... הקונספציה... מה זה מוסך דעת? זה שמן, שמן מים, נכון? שמני סיכה. כן. שאתה בא ואתה עושה טיפול לרכב, אבל פה אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. למה? טיפול לרכב. לא, אבל אתה לא מדבר על רכב. אתה מדבר על מוסך, אבל אתה בעצם מדבר על מוסך דעת. כן, שזה... אבל למה אתה הולך על הסיסטמה הזאת שאתה משליך ממוסכים רגילים שבאים אנשים לטפל במכוניות שלהם, כאשר בפועל פה אתה מדבר על משהו חדש שאתה אפילו אין לך מושגים חדשים לגביו. אתה מדבר על מוסך דעת, כלומר מה זה? בוא תגדיר רגע מה זה. אני אומר לך, כי במוסך כזה, okay. דבר ראשון, אנחנו פותחים חסימות. חסימות של מה? או. זה הדבר העקרוני, אתה לא פותח איזה מוסך רגיל לכלי רכב. לא, אתה נסכים איתי אבל שהדעת היא מלאה חסימות. הדעת? דעתנו, ההכרה שלנו, הראש שלנו? הדעת, כן. אוקיי. זה, מה עכשיו אני מבין למה אתה... אתה פותח מוסך דעת. אתה אומר... תשמע, זה מאוד... זה אפילו, בן אדם. זה אפילו מעליב. הראש שלנו מלא חסימות והפרעות. בטח. וזה לא נותן לחיות לבן אדם. לא משנה אם הוא ישראלי, או הודי, או פקיסטני, נכון? לא משנה. קשה לך לנוע. כן. זאת אומרת, מה הקטע? אתה נע, אתה נמצא בתנועה, אתה פעלתן, אבל בעצם אתה מעוקב תנועה. אני מתכוון מבפנים. כן. מעוקב תנועה, מעוקב התפתחות של תנועה. איך אפשר לעשות ארטיק? רגע, אנחנו נכנסנו לתוך ה... אנחנו מסתובבים. אני... אתה יודע מה, מנה שהארטיק הזה... תגיד, אפשר לעשות ארטיק שהוא לא נוזל? לא. ארטיק... בעצם ארטיק שהוא לא נוזל זה ארטיק מקובע. נכון? נכון. אפשר להגיד. ארטיק תפוס. תראה מה זה, נשאר לי הרבה יותר מאשר לך. כאן התחלתי קודם. התחלת קודם, אבל יש עוד הרבה יותר לאכול. אתה רוצה ביס? לא. אתה עיראקי, אתה לא אוכל מפה לפה. ברור. זה מושרש. ממש מושרש. ברור. הנה, תראה, כתוב לך פה. מוסך, הנה, אתה רואה אוטוקלין ומוסך היבראי. ופה יהיה מוסך דעת.
אתה רוצה לעבוד פה כאילו, לא, אני לא רוצה להקים... ביום שיהיה שלום במדינה דו-לאומית, אז יהיה טעם לפתוח מוסך דעת. אבל אני חושב שלא יהיה... כי אתה יודע, דעת... מה? אבל אני לא חושב שאתה באמת ובתמים תוכל להקים מוסך דעת בצורה הזאת, שתחכה שעד שיהיה שלום. אתה חייב להקים מוסכי... תקשיב, זו שאלה חינוכית מהדרגה הראשונה. אתה חייב להקים... אני לא אמרתי שלום. מנשה, רק רגע. רק... אמרת שלום? לא אמרתי שלום. אוקיי. אמרתי ביום שתהיה מדינה דו-לאומית. לא, אתה אמרת לך שלום. אמרתי שלום? בטח. לקחתי חזרה את המילה. כך, תעשה רוורס. בואי נסתובב. ברור. ברגע שאנחנו... יהיה מדינה דו-לאומית, יהיה טעם לפתוח פה. את אחד מסניפי מוסך הדעת שלנו. אבל מנשה, אתה חייב להכשיר את הלבבות, או יותר נכון, לפני שאתה מנסה להגיע בכלל ללב המחורבן שלנו, אתה חייב לעבוד על המחשבה, נכון? זאת אומרת... איך אתה מכשיר לבבות? רגע, לפני. עם מלח, פלפל. יפה. בדיוק. משרה במים. משרה במים. מלח, לילה שלם. והלב טובע. והלב מוכשר. מוכשר. ואז אומרים, כי הוא יודע לעשות סרטים, הוא מוכשר, כל מיני כאלה. תשמע, מה שאני רציתי להגיד, שאתה בשביל להגיע למצב של שלום, או מדינה דו-לאומית, איך שתרצה, אתה חייב להקים רשת עצומה, או מקומות מרכזיים של מוסכי דעת, או מוסך דעת, על מנת שתתחיל לטפל. באנשים, אבל לא בזה. מה, תיכנס איתם לשיחות עוד פעם? כל הדרכים המסורתיות האלה? מה אתה מציע? אני לא יודע. קודם כל, אם אתה מקים מוסך דעת, קודם כל אתה בונה את זה כסטארט-אפ. זאת אומרת, אוקיי. בוא נתחיל להגיד, נגיד את זה גם בשם המפורש בעברית. זה חברת אזנק. אוקיי. סטארט-אפ. כן. אזנקון. מוסך דעת דוט קום. יש גם... יש גם הוילה.קום. הוילה.קום. אוקיי. זה הכל עיראקי ממציא, זה מסך דעת.קום. אנחנו כבר עושים עבודה מאוד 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 חשובה ויצירתית. מאוד יסודית. כן, השבחת המלל. אבל בעצם, אם אתה שואל אותי איך עושים את זה, זה צריך לפלס דרך למקום חדש אצלנו, שהוא יצירתי. שהוא okay. חדש, שאולי מקום מאוד, ברמה עקרונית, מקום מקורי. אם ניתן למצוא את המקום הזה, אז המילים כבר יכולות לשמש את המקום הזה שבעצם הוא לא מקום, הוא איזשהו ריק, אבל לא חשוב להגדיר אותו, כי ההגדרה היא לא הדבר עצמו. אוקיי. Okay. היא לא המקור בעצמו. לא, בסדר. אבל יש סימנים, גם בהיסטוריה האנושית. המעידים. כן, המעידים שיש דברים כאלה. זאת אומרת שבן אדם יכול באמת להיפתח אם הוא לא נאחז ב... אתה מחביר. אני מחביר? בטח, כן, את זה אני מבין. אוקיי. אני מדבר איתך רק על זה שאנחנו מסכימים בינינו, שאנחנו פותחים מיזם. מה עוד קנינו שם? מה? בוא, אתה גמרת את הקפה, אתה אמרת זה קפה בשבילנו. איך גמרתי את התורה? בוא נחזור, אני אקנה עוד אחד. לא, אבל איך גמר, ככה מתחת, מה שנקרא, מתחת... כי אני יודע שאתה אוהב את הסוף. קודם כל זה נכון, אבל השארת את זה בלי סוף. אפילו סוף אין שם. אלא מה יש לך פה? קילינג מסוף. אבל הבאתי מים, קילינג מסוף. מים? מים זה טוב. לא, אני לא צריך עכשיו, לא. אוקיי. לא, אני חי על הדעת. אתה חי לך מיום ליום, אבל באמת אני מדבר איתך. כן. אנחנו הראשי ברצינות מדברים. ברור. שאנחנו עובדים על המיזם הזה, שקוראים לו מוסך דעת. אוקיי. יפה. תן לי... עכשיו אני מדבר איתך, כמו שדיברתי איתך פעם, אתה רוצה לפתוח מוסך דעת. נכון. יפה? כן. מה אנשים באים לשם? מה אנחנו מציעים להם? מה השירות שאתה נותן להם? אז תראה, אפשר להשאיל את זה מהמקום? אל תשאיל את זה לשום דבר. למשל, אחד הרעיונות שואלים לי, תהיה בצד מכבסת מילים. אנשים יבואו ויוכלו לכבס את המילים שלהם מההתחלה. זה נראה לי משהו שאתה, הוא שייך למוסך דעת.
יפה. כי בדעת רגע, איפה הרבה... תקים אותו? בחזית או בחצר האחורית? כי זה בכל זאת... יפה חצר האחורית. מכונות, כן. בדיוק. מכונות כביסה. עכשיו, החצר האחורית שאני אומר, זה גם החצר האחורית של המוסך. כן. וזה גם החצר האחורית של כל המקומות שאנחנו... ברור, אנחנו... רגע! כל המקומות שאנחנו לא רוצים לראות על עצמנו. כלומר, ברור. אם אתה פותח באמת מוסך, אתה צריך לפרק הכל. אתה צריך להשאיר אדמה חרוכה ולהתחיל מחדש. יפה. זאת אומרת... לא, אבל אני אומר... ורוח אלוהים, כן? בדיוק. אין בעיה, אבל אני צריך... על פני תהום. אבל אני צריך, אתה יודע, יש לי בעלי מקצוע, יש לי זה, יש לי פה, אני לוקח הלוואות מהבנק, אני צריך להסביר לבנק מה יהיה במוסך דעת הזה. תגיד לי, אתה מוכרח ללכת לכל המקומות המסורתיים האלה, או... אנחנו מקימים מקום. בסדר, אבל אולי יש לך דרכים חדשות בהקשר של איזה יצירתיות שקשורה לדעת שלך, תגיד לי שמשיגה מימון בצורה אחרת. אנחנו ביחד. אני אומר לך דבר כזה, מודל עסקי. ברור. שמעת על המודל עסקי? כן. איזה? או שזה לא עסקיך? לא, זה דווקא עסקי, אנחנו מדברים על אוקיי. זה. אני מדבר איתך למשל, אנחנו נצטרך להעמיד בהתחלה, כשאנשים נכנסים, תהיה מראה. פש, אני חושב שאתה הולך להבריק פה. באמת, תהיה מראה, כן? אבל איזה מראה? שיהיה מראה מול הפרצוף. הייתי שם, בשביל לזרז תהליכים, כן? מראה סולארית. שתהיה סולארית, אבל אתה מסכים איתי שצריכה לא, להיות תהיה ש... שבה אנחנו שמים לאנשים מראה מול הפרצוף. אז זה מה שאני אומר, אבל כבר אני משדרג את מה שאתה אומר, כן? אני מנסה. אתה שם שם מראה סולארית. למה סולארית דווקא? שיראו יותר לעומק ושיראו הרבה יותר טוב את הולך עצמה. הולך איתך. ברור? אוקיי. עכשיו, יש שם איזה ברגים או, כל מיני... אנשים לדעתי, כן. יהיו אנשים שיבואו עם בורג, יהיו אנשים שיהיה להם חסר בורג. הבעיה, אתה יודע, עם אותה קבוצת אנשים שהם יבואו ויעמידו פנים מתוך הרגל, שאין להם, לא, לא, שאין לא, להם בורג. אני לא מעמיד פנים, אף אחד לא בא לא, מעמיד לא אתה, פנים. לא, אלה המסובכים. לא, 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 לא. אני כבר כותב, שזה... אסור לבוא עם פנים כי אין לנו איפה להעמיד אותם. אין לי מקום מיותר במוסך דעת. אנשים לא יבואו ויגידו, שמע, אני רוצה להעמיד פנים. לא, לא, אתה רוצה להעמיד פנים, תעמיד אותם בחוץ. הבנתי. זאת אומרת, תכנה ברוורס. תכנה בחוץ, לא אין, לנו אין שטח מיותר. רגע, תרשי לי רגע... שהבן אדם שם את הפנים בחוץ, קודם כל הוא לא מעמיד פנים. והוא נכנס ואין לו פנים. נכנס, שם לו... אין לו פנים גם להגיד. ואני שם לו מראה מול הפנים. נכון. עכשיו, הוא בא, יש מראה, שם, רואה שאין פנים. איזה מראה. ואז מתחיל לעבוד. מה שנקרא, איזה מראה. עכשיו, חסר לו בורג, אין לו, יש לו בורג, אנחנו יש לנו פינת ברגים. אנחנו יש לנו מכבסת מילים, תראה כבר כמה הבן אדם מקבל שירות מלא. אוקיי, תרשה לי רגע לעצור רגע את השטף המאוד מיוחד הזה. אני רוצה לשאול אותך, לאור הדברים שאתה אומר, אני ככה מציץ עליך במראה שיש לי במונית, אתה מדבר בארשת רצינית או בארשת נפוצה? אני לא יודע, או. לטעמי, רגע, סלח לי, לטעמי, אתה היום מדבר בארשת נפוצה. אני תמיד מדבר בארשת נפוצה. לא, אתה מדבר בארשת רצינית בדרך כלל. אז זה לא בסדר, תתקן אותי כל פעם שאני עושה את זה. הבעיה איתך שאתה לא מביא את עצמך לדיפול כמו שצריך מול המראה, כמו שאתה מציע, ואתה בא עם ארשת רצינית. אתה רוצה להגיד שאני לא מספיק ראוי לפתוח מוסך דעת? לא, אתה ראוי, אבל אל תשכח שאתה לא סיימת פה שום דבר, לא סיימת באיזשהו תהליך. המראה הזאת, היא גם בשבילך להפך. גם, יכול להיות. אתה, מה שנקרא, אתה מן המהדרין. זאת אומרת, אחרי שאנשים הולכים, אנחנו שנינו יושבים. ומטפלים אחד בדעת של השני. לא מטפלים, קודם כל יושבים במוסך, ופותחים לא את המראה הרגילה, את המראה הסולארית, שזה... קלאץ' ברקס. זאת אומרת, אם אתה... כלומר, בדיוק, אם אתה גם אמור להראות משהו לאנשים ואתה מחשיב את עצמך כאחד שיודע או אני, אז צריך מראה סולארית באמת לסיפור שלך. כן, אני רואה הרבה הרבה עבודה יש שם. אנחנו צריכים לעבוד, יהיה לנו פינה להורדת אף. כי בטוח יהיו אנשים שם שירימו את האף. אף על פיכון. הם יבואו עם אף, וירימו אף, נכון? מה זה יבואו? הם באים עם אף מוקפא.
אז יהיה לנו פינה להורדת אף. אז אתה יכול עם הג'ק? ג'ק מסוים להוריד להם את האף. יהיה לנו פינה לסתימת פיות, למה אנשים יפתחו פה. אם הבן אדם פותח עליך פה. ברור. פותח עליך פה, אתה אומר לו, תיגש לשם. כן. עכשיו, הטיפול יהיה עוד... אני לא יודע אפילו איך זה יתנהל. אנחנו נמליץ על שתיקה, נמליץ על הקשבה, נמליץ על דיבור בלתי פוסק. על מה? איך תיגש אליהם? אנשים יגידו, בוא נה, נשמע לי גאוני, הרעיון הזה פנטסטי, אבל כבינימט, איך אתה עושה את זה? מזמין טכנאים, אנשים מקצועיים שיעבדו. אוקיי, בוא... כאילו, אתה יודע, אני אומר לבן אדם, אני רואה שיש בן אדם שהוא לא שם לב. אז זה פינה שבו יהיה טכנאי שישים לו לב. הוא ידע לשים לב. הבנתי. ואם הבן אדם הזה למרות זה ישים זין? תהיה לנו גם פינה בשביל לב. אתה יודע, זה יהיה לנו עוד אחד, אוקיי, אתה רואה אותו? אז זה לדעתי משולב. היי, בואי נה, אתה רואה אותו? דודי! דודי! כן! יש לו אחד ששם זין. אוקיי, שלח אותו לפינה, נשים לו לב. ואז הוא ישים לב, הוא ישים לב. אתה יודע מה אנחנו עושים עם כאלה ששמים זין וקלטנו אותם, עלינו עליהם? אנחנו מסבירים מה החוקים ומה התנאים של המקום. אנחנו, המקום שלנו, כל המסך דעת הראשון לפחות שנפתח, הוא יהיה מוקף בגדר של שיחים, אתה מבין? אנחנו לא נשים שם את כל החרה הזה של מחסומי גבול וגדרות וכל הדברים המעליבים האלה. אתה נותן כבוד לאנשים ואתה נותן להם כבוד ממקום רציני. פשוט המקום הזה הוא יהיה נגיד ממש בנצ'ים כאלה של שיחים וכל ההיקף, ועל השיחים האלה נשים מראות אינטנסיביות. זאת אומרת שהמראות יהיו בתנועה, ואנחנו נגיד להם, בוא נע, יש לך 3 דקות להקיף את המקום, והוא כל הזמן רץ, כן, מתנשף, נשים עליו פקל תדל, חגור פילים, את כל האחר הרגיל, והוא יהיה כפוי לראות את עצמו בתנועה כל הזמן. אתה יודע מה זה מנשה? קודם כל, והגדר היא תהיה בתנועה. זאת אומרת, היא תהיה סוג של גדר אתה מבין? זאת אומרת שהיא נעה עם הבן אדם. עכשיו, אם תראה שהוא מסבן,